if you walk from your home, how long is that? It's pretty far, right? I mean, Yeah. 20 minutes? No. Between 10 and 15. Oh, okay. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. So good to see more and more people coming in person as we feel a little safer these days. We ask still for everybody to keep your mask on during the tefillah. It's such a beautiful day today here in New York. We welcome all the people who join us from home or from wherever they may be. As we begin to form our tefillah, take the words and the melodies and join them together with the intention of our heart and lift or attempt to lift all of that together to heaven in prayer and gratitude. We begin on page 99. Moda ani lefanech. Moda ani lefanecha ruach hay bekayam. מלך חי וקיים שחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך שחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך דידי נאי נאי page 102 or page 10 in Sim Shalom. הריני מקבל עליי מצוות הבורא ואהבת לרעך כמוך. Shachar, page 103. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לשכלי להפעיל ביום ובלילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני בצלמו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני בן מולי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם תוקע עברים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מלביש עלומים.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מציל הסורים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם הזוקף כפופים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם רוקע הארץ על המים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המכין מצרי גבר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה לי כל צורכי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוזר ישראל בגבורה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוטר ישראל בתפארה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם הנותן ליעף כוח. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המעביר שינה מן הזרמה מעפעפי וירצו מלפניך אלוהינו ולאבותינו ואל תרץ בנו יצר בחופת ישראל אמן בעיניך ובעיני כל גומלי חסדים טובים ותננו היום ובכל יום לכנו לחסד ולרחמים בעיניך ובעיני כל רואינו ותקננו חסדים טובים. ברוך אתה אדוני גומר חסדים טובים לעמו ישראל. Continue now on page 120, page 50 in Sim Shalom to recite Psalm 30 and we join towards the end of the psalm together in Elecha Adonai יקרא. מזמור של חנוכת הבית לדוד אדונך ולא סימנת ובעלי אדוני בישיבת אדוני אלוהי שימשת אליך דיבור זמרו לאדוני חסידה קודשו כי רגע חיים ברצונו בערב ימים ברצונו אמרתי לשבת בא למות לעולם אדוני ברצונך אמרת להרי ונתת בניך הייתי נבהל Continue with Mourner's Kaddish, page 121. Those who are in mourning, those who mark a yurtzeit, please rise now. Page 121 or 52 in Sim Shalom. Those who are on Zoom and are saying Kaddish are now invited to unmute. יתקדל ויתקדש שמי רבה בעלמה דברה כרותה וימליך מלכותה בחייכון וביומכון ובחיי לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם ולעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו ואלה מן כל ברכתה שירתה תושבחתה ונחמתה דמירן בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן.
עושה שלום ממרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל, ואמרו אמן. Amen. We will rise now, at least those who are able, on page 122 or page 54, ברוך שאמר. ברוך שאמר, והיה העולם הברוך הוא. מרחם על הבריות, ברוך משלם שכר. ברוך מרחם על הבריות, ברוך משלם שכר טוב. ברוך אתה, ברוך קודם אב הרחם. ברוך אתה מלך העולם מלך העולם נעלה לך משעות וזמינות ומגדל. יחי העולמים, מלך משבח ומכבד עד שם הגדול, ברוך אתה אדוני, מלך מעולה ותשבחו. Maybe see on page 132 or page 72, הודו לאדוני כי טוב. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. הודו לאלוהי האלוהים, כי לעולם חסדו. הודו לאדוני האדונים, כי לעולם חסדו. לעושה נפלאות גדולות לבדו, כי לעולם חסדו. לעושה השמיים בתבונה, כי לעולם חסדו. לרוק הארץ על המים, כי לעולם חסדו. לעושה הורים גדולים, כי לעולם חסדו. את השמש לממשלת היום, כי לעולם חסדו. את הירח וכוכבים לממשלות בלילה, כי לעולם חסדו. מכה מצרים בבחוריהם, כי לעולם חסדו. ויוצא ישראל מתוכם, כי לעולם חסדו. ביד חזקה ובזרוע נטויה, כי לעולם חסדו. וגוזר ים סוף לגזרים, כי לעולם חסדו. העביר ישראל בתוכו, כי לעולם חסדו. וניער פרעה בחילו בים סוף, כי לעולם חסדו. למוליכה בו במדבר, כי לעולם חסדו. למכה מלכים גדולים, כי לעולם חסדו. ויהרוג מלכים אדירים, כי לעולם חסדו. לסיחון מלך האמורי, כי לעולם חסדו. ולעוג מלך הבשן, כי לעולם חסדו. ונתן ארצם לנחלה, כי לעולם חסדו. נחלה לישראל עבדו, כי לעולם חסדו. שבשפלנו זכרנו, כי לעולם חסדו. ויפרקנו מצרינו, כי לעולם חסדו. נותן לחם לאכול בשר, כי לעולם חסדו. הודו לאל השמיים, כי לעולם חסדו. Page 130.
34 or page 76, מזמור שיר ליום השבת. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות ואמונתך זמר לשבחה עליון יגיד בבוקר חסדך אמונתך בלילות לעשור ולנבל עלי עיון בכינון כי שימחתני אדוני בפעוליך במעשה ידיך לנהל מה גדלו מעשה חיה מאוד עמקו מחשבותיך להגיד כי ישר יד צורי ולא עוולתה בו אדוני מלך יורש לבש אדוני ערוך כסדקה מיום עדותך נאמרו מאוד, לביתך נא בקודש, אדוני לאורך ימים. Before we go to Ashrei, מה גדלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך. How, translation, how wonderful are your works. מאוד עמקו מחשבותיך. Here it's translated how subtle your designs. מחשבות doesn't mean just thoughts, it means designs, plans, designs. How profound your designs. Next line, איש בער לא יבין, וכסי לא יבין את זאת. The arrogant do not understand, the fool does not comprehend this. And then there's a colon. And what the text indicates here, and I think the translation is right, is that what they don't understand is what comes next. They don't understand that the wicked will flourish like grass and so on, but then they will collapse. But I would like to suggest that this line can also apply in Ish bar lo yeda uchsi lo yavin et zot. The arrogant do not understand, the fool does not comprehend what? That God's design are so profound. We don't understand God's designs, but the fact to not accept or not know or not be willing to be open that God's design are profound is arrogant and foolish. Won't you think? How do you understand this? Ish bar lo yeda uchsi lo yavin et zot. Yeah, I think it does feel to me a little bit more connected, as you're saying, to the line before, and it's an invitation that if anyone is willing to open their eyes
and connect and feel that sense of gratitude and that understanding of awe and wonder in the world around us, that they're going to flourish. It is so easy for us to be foolish and to get caught up in everything we think is important, everything that we're told sometimes by our society that's important, everything that it's almost like a mask that we literally, but also figuratively, that we find ourselves stuck in not thinking about actually the wonder and the beauty and the depth. I was thinking that word, the depth there of God's designs, and then us being a part of that, us recognizing that we are a part of that and that we also have responsibility for being a part of that. And I think the imagery here is also very striking in that it's very beautiful imagery for those who are wicked. Mm-hmm. It's a powerful image of saying the wicked are going to flourish like grass, and the evildoers are going to blossom. You have this idea of growth, but not for those who we want the growth to be happening for. And then only after that blossoming and that growth, the destruction comes forever. And that piece actually feels quite challenging about this also, is that when you read it, you want it to say those who are full of chesed and rachamim are going to flourish, and they're going to... Exactly, and we see it later. But here, it is interesting that we don't go immediately to the destruction forever, that there is a chance for that there's a reality that does exist in our world. And there are times when that does flourish, and I'm also curious what you do with that piece of it. Reb Zalman invited people, and I think invented this modality that when there's a verse like this that does not match our experience of reality, that the wicked will be destroyed forever, people who do real evil things will be destroyed. We see so many people who are evil prosper, and so many righteous people who suffer. So he would say at the end of these lines, say, Halevai, Halevai. Beautiful. Halevai, Halevai. Would it, what is it, the translation? Maybe, Halevai? like, if only. If only. So you say, the wicked flourish like grass, evildoers blossom, only to be destroyed forever. Halevai, Halevai. Tzadik katamar yifrach, keres balevanon nizge, Halevai, Halevai. It's like, we hope one day that the righteous will prosper and will be firm, as the text affirms here. Amen. And that we would understand not God's designs and the profundity of God's designs, but we would just be open to the awe and the reverence for that. Halevai, Halevai, not take it for granted. Halevai. Page 136, Ashrei, page 80 in Sim Shalom. Ashrei Yoshevei Veitecha Od Yehaleluch Tzela Ashrei Ha'am Shekacha Lo Ashrei Ha'am She'Adonai Elohav Ashrei Yoshevei Veitecha Ashrei Yoshevei Veitecha Tehillah leDavid הרוממך אלוהי המלך ועברך שמך לעולם ועד בכל יום אברכך ואללה שמך לעולם ועד גדול אדוני מהולל מאוד ולגדולתו אין חקר דור לדור ישמע מעשיך גבורותיך יגידו הדר כבוד הודך ודברי נפלאותיך עשיך זוזונותיך יאמרו גדולתך ספרנה זכר רב טובך יביעו וצדקתך ירננו חנון ורחום אדוני לכפיים גדול חסד טוב אדוני לכל ורחמיו על כל מעשיו יודוך אדוני כל
מעשיך וחסידיך יברכוך. כבוד מלכותך יאמרו גבורתך ידברו. להודיע לבני אדם גבורותיו וכבוד אדם מלכותו. מלכותך מלכות כל עולמים וממשלתך בכל דור ודור. סומך אדוני לכל הנופלים וזוקף לכל הכפופים. אין יכול אליך יסברו ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו. פתח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. צדיק אדוני בכל דרכיו וחסיד בכל מעשיו. קרוב אדוני לכל קוראיו לכל אשר יקראו באמת. רצון ידיעיו יעשה ואת שבתם ישמע ויושיעם. שומר אדוני את כל אוהביו את כל הרשעים ישמיד. תהילת אדוני ידבר פי. יברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד. ואנחנו נברך יד מעתה ועד עולם. הללויה, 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 Hallelujah. Page 141 or 88 in Sim Shalom. Hallelujah, Hallelujah, Leber Kucho. נשמעת כל חי 145 or 334. נשמעת כל חי, תברך את שמך אדוני אלוהינו, ורוח כל בשר תפאר ותרומם זכרך מלכנו תמיד. מן העולם ועד העולם אתה אלוהים בלעדיך, אין לנו מלך גואל ומושיע. הודה ומציל מפרנס מרחם בכל צרה וצוקה, אין לנו מלך אלא אתה. אלוהי הראשונים והאחרונים, אלוה כל בריות, אדון כל תולדות. המולן ברוב התשבחות, המנהג עולמו בחסד ובריאותיו ברחמים, באדוני לא ינום ולא יישן. שני במקיץ נדמים במשיח ילשמים במתיר אסורים, והסומך נופלים
והזוקף כפופים, לך לבדך אנחנו מודים. אילופינו מלא שיר הקיים, ולשוננו מן הכמון גלה, ושפתותינו שבח כמרחבי הקיע לעינינו לילות כשמש וכירח וירח ולסוד פני של שמיים ורגלים לילות כילות אל אנחנו מספיקים לילות לך ולאלוהינו ולאבותינו ותנו. מצרים ברב על כן עצמותי תאמרנה יתמלך ומי ישפלך ומי יערוך לך האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון קונה שמיים וארץ נהללך ונשבחך ונפארך ונברך את שם קודשך כאמור לדוד ברכי נפשי את אדוני בכל קרבי את שם קודשו. האל בתעצומות עוזך הגדול בכבוד שמך הגיבור לנצח והנורא בנוראותיך המלך היושב על כיסא רם ונישא שוכן על מרום וקדוש שמו שוכן
שכן חובה כל היצורים לפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, להודות, להלל, לשבח, לפאר, לרומם, להדר, לברך, להעלה ולקלס על כל דברי שירות ותשבחות דוד בן ישי עבדך משיחך. השתבח שמך לעד מלכנו הגדול והקדוש והארץ כי לכאן היה אדוני אלוהינו ולאבותינו ואבותינו שירו שבחת ולזינו קדושה ברכות הודות מטבע עולם, ברוך אתה אדוני אל מלך הדור ותשבחות, אל הודות אדון הנבאות, הבוחר בשירי זמרה מלך אלכי העולמים. יתגדל ויתקדש שם רבה, אמן. בעלמה דברה קירותה וימליך מלכותה בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. ישמר רבה מברך לעולם ולעלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמת קודשה ברכו לאלה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירם בעלמה ואמרו אמן. ברכו is on page 149 or 340. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר אור ובורא חושך עושה שלום ובורא את הכל. כתוב המחדש בכל יום תמיד מעשה בראשית המלך המרומם לעולם המשפט אין קרקך אין קרקך ואין זולתך והספילתך ומיתו מלך, אין קרקך אדוני אלוהינו בעולם הזה ואין זולתך מלכינו לחיי העולם הבא. אפס פילתך גולנו לימות המשיח ואין דומה לך מושיענו לתחיית המתים. אדון על כל המעשים ברוך ובורך בפי כל נשמה. גודלו וטובו מעלה עולם דעתו תבונה סובבים אותו המתגאה על חיות הקודש ונדר בכבוד על המרכבה, על המרכבה. זכות ומישור לפני
וכיסו חסד ורחמים לפני כבודו. טובים מאורות שברא אלוהינו, יצרם בדעת בבינה ובשכל. כוח וגבורה נתן בהם, להיות מושלים בכלב צוות. מלאים זיו ומפיקים נוגה, נאה זיום וכל העולם וכל העולם. סבבים בצאתה וששים בבואה, עושים בהמה רצון קונם. דרך אבות טובות לשמור, צהולה ורינה לזכר מלכותו. איי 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 איי, קרא לשמש במה ויזרחו, והיא תנצורת הלב. נותנים לו כל צבע מרום, נותנים לו כל צבע מרום, כל צבע מרום. תפארת וגדולה, סרפים ואופנים, סרפים ואופנים, והיות הקודר. דידי די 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 דידי, דידי די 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 דידי, דידי די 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 We continue with the paragraph לאל אשר שבת, page 152. לאל אשר שבת ריבונו העשים, ביום אשר איתה עליו ישב על כיסא כבודו, תפארת אתה מנוחה מנוחה אורז. ביום אשר יהיה לשבח, ואומר המזמור של יום אשר טוב להודות לאדוני לפיכך. תתברך מושיענו על כל שבע מעשי ידיך, ועל מאורי אור שעשית יפרוך הסלע. תתברך צורנו מלכנו וגואלנו לקדשים משתמשים. כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים, וכולם עושים בהמה וביראה רצון קונם, וכולם פורחים בפיהם בקדושה בתורה, בשירה ובזמרה, ומברכים ומשבחים ומפארים ומעריצים ומקדישים ומאמליכים את שם האל וכולם מקבלים עליהם עול מלכות שמיים זה מזה, ונותנים רשות זה לזה להקדיש ליוצרם בנחת רוח, בשפה ברורה ובנימה קדושה, כולם כאחד עונים ואומרים ביראה קדוש, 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 אדוני צבאות מלוא כל הארץ כבודו. באופנים וחיות הקודש ברעש גדול, מתנשאים לעומת צרפים, לעומתם משבחים ואומרים ברוך כבוד אדוני ממקומו לאל ברוך לימותיתנו למלך אל. וחיים זה מילות ימרת ושבחות יש מיעוט, כי הוא לבדו בועד גבולות וספר השוד ולנחמות זולת המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית כאמור לעושה אורים גדולים כי לעולם חסדו אור חדש לציון תאיר ונזכה כולנו מהרה לאורו ברוך אתה אדוני
יוצא מאורו. והביאנו לשלום מארבע כנפות הארץ ותוליכנו קוממיות לארצנו. כן פועל ישועות אתה ובנו בחרת מכל ולשון וקרבתנו לשמך גדול סלע באמת להודות לך ולכתך באהבה. ברוך אתה אדוני הבוחר בעמו ישראל באהבה. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבבך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך וקשרתם לאות על ידך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך וליום שמוע תשמעו תפי אשר אנוכי מצווך. וישמרו לכם בדברי לבבכם. וזכרתם את כל אמת ויציב ונכון וקיים וישר ונאמן ואהוב וחביב ונחמד ונעים ונורא וידיר ומתוקם מקובל וטוב ויפה הדבר הזה עלינו לעולם ועד. אמת אלוהי עולם מלכנו צור יעקב מגן אישנו לדור ודור קם שמו קיים וחיסון נכון מלכותו ואמונתו לעד מקיימת. חיים וקיימים נאמנים ונחמדים לעד ולעולמי עולמים על אבותינו ואמותינו ועלינו ועל בנינו ועל דורותינו ועל כל דורות זה לישראל עבדיך ועד לשם. אמת שאתה הוא אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו מלכנו מלך אבותינו ואמותינו גואלנו גואל אבותינו ואמותינו יוצרנו צור ישועתנו פודינו מצלנו מעולם שמך אין אלוהים לזולתך עזרת אבותינו ואמותינו אתה ומעולם אשר איש שישמע מצוותיך ותלכות בשר שמליבו ממצרים ואיתנו ובנית בנים בדיתנו כל בכורי מרק ובכל גאלת וזולבקת Continue on page 158.
or 350. gadol venora mashpil gein umagbiya shefalim motzi asirim ufodei anavim ve'ozer dalim ve'one lehamon ve'shavea belav ve'ilot le'elyon baruch hu ve'orach Moshe Miriam u'nei Yisrael lechan shira v'tarava ve'amru la בעזרת ישראל ובדי חילומך יהודה וישראל גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל ברוך אתה אדוני גאל ישראל. The Amida on page 159 or 354 facing Yerushalayim. Baruch atah Adonai Eloheinu v'imotenu Elohei Avraham Elohei Yitzchak Elohei Yaakov Elohei Sarah Elohei Rivka Elohei Rachel Elohei Leah Ha'el HaGadol HaGibor VeHanora El Elyon Gomer Chasadim Tovim Vekoneh Hakol וזוכר חסדי אבות ואימהות ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה מלך עוזר ופוקד ומושיע ומגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיים את אימתה, רב להושיע, משיב הרוח ומוריד הגשם, מכלכל חיים בחסד, מחיים מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו בשני עפר. מי כמוך בעל גבורות ומידו מלך, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה, ונאמן אתה לחיות מתים, ברוך אתה אדוני מחיה המתים. מקדש את שמך בעולם כשם שמקדישים אותו בשמי מעלו ככתוב על יד לווייך וכרזה
קדוש, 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 אדוני צבאות, מלוא כל הארץ כבודו. אז בקול רעש גדול, אדיר וחזק, משמיעים קול, מתנשאים לעומת סרפים, לעומתם ברוך יאמרו. ברוך כבוד אדוני ממקומו. כבוד אדוני ממקומו. ממקומך מלכנו תופיע ותמלוך עלינו, כי מחכים אנחנו לך. מתי תמלוך בציון? בקרוב בימינו לעולם ועד תשכון. תתקדש ותתקדש בתוך ירושלים עירך, לדור ודור ולנצח נצחים. ועינינו תראינה מלכותך, אוי בשירי עוזך, על ידי דוד משיח צדקך. ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון, לדור ודור, הללויה, לדור ודור נגיד גודלך, ולנצח נצחים קדושתך נקדיש. בשבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד, כי אל מלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש. ישמח. la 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 la
Kaddish Alem 167 or 392. יתגדל ויתקדש שמר הבא, למען תברך ירצה בעמך מלכותי בחיי חונים במכון ובחיי תכו בית ישראל, בעגלה בזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמר הבא מברך, לעולם לעולם יתברך. וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קודשה. ברכו לאל אמין כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה תמידם ועלמה ואמרו אמן. תתקבל צלותון ואותון לכל ישראל קודם אבון ושמעיה ואמרו אמן. יש למה רב מן שמיים וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו Amen. Becca now is going to Kulanu. We have this Shabbat 3 services for families in the community house. Kulanu in person with the families in the Rabbi Rachel Cowan Chapel. We have early childhood families, part of our families in the third floor, and part of our families in the reception room. So we're coming back. Shabbat is coming back to this community. Please God, soon in greater numbers with less concern and less anxiety and less fear and more community and more bonds between us and all the things that we hope our future will bring very soon. Yes, right here, for the moment. Next Shabbat. Shabbat Shalom. Seder HaTzanta Torah. I just want to say one thing. There's some decisions that are made from week to week, but some big decisions are made each month as the incredible COVID-19 BJ Task Force meets. It's a group of members representing different constituencies and guided by the advice of Dr. David Stern and Dr. Jennifer Hirsch, a medical expert and a public health expert. And they have guided us for the past 2 years together with the task force and the leadership of this community. And so decisions that are consequential decisions about when we make steps forward or, unfortunately, we had to, when Omicron came, take step backwards, are decided in consultation and in reflection and based on science by the task force. So for the moment, until the task force meets on Tuesday, on Tuesday the task force meets, for the moment the procession will go from here to here. And then we'll see what happens in the next few weeks. Halavai, halavai. Halavai. Yeah. Page 168 or page something 394. אין כמוך ואלוהים אדוני ואין כמעשיך. מלכותך מלכות כל העולמים וממשלתך בכל דור ודור. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. אב הרחמים היטיבה ברצונך את ציון. תבנה חומות ירושלים, כי בך לבד בטחנו, מלך אל עם ונישא, אדון עולמים. ויהי בנשוא הארון, ויאמר משה, קומה אדוני ויפוצו אויביך וינוסו שונאיך מפניך.
ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אלוהינו, גדול אדוננו, קדוש שמו. אלוהינו, גדול אדוננו, קדוש שמו. גדלו לאדוני איתי, ונרוממה שמו יחדיו. לך אדוני הגדולה והגבורה והתפארת והנצח והעוד, כי כל בשמיים ובארץ, כי כל בשמיים ובארץ. לך אדוני הממלכה והמתנשא לכל לראש. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו לאדום רגליו קדוש הוא. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. Please be seated. I think everybody knows that one of the major themes that runs through the book of Bereshit, the book of Genesis, is the conflict between brothers. What happens when the younger brother supersedes the older brother, which is always the case. Cain and Abel, Ishmael and Yitzchak, Yaakov and Esav, Yosef and his brothers, always the younger one supersedes the older, and that generates conflict. But as some commentators have noted, there is a progression in the book of Bereshit. I mentioned this when we read the culmination of the story of Yosef and his brothers, and they reconcile. There is a progression, because in the beginning, Cain murders Abel. And then, when we come to Yitzchak and Ishmael, Ishmael and his mother are banished. Yitzchak and Ishmael don't ever talk again, and we see them in a silent scene at the grave of their father Abraham. They come to bury their father together, but there's no scene of any type of reconciliation. And then we say Yaakov and Esav, who engage in a profound conflict, and Yaakov flees. But later on, there is a scene where they have some sort of reconciliation. They embrace, but they part ways, and they each go in their own direction. When we come to the story of Yosef and his brothers, there actually is a scene of reconciliation. The conflict also was very profound and very painful. But we see the book of Genesis ends with a victory of empathy and forgiveness over hatred. And the familial bonds are reconstituted, and they all live together, and they bring Yaakov, and the brothers and Yaakov and Yosef, they all live together in Egypt for many years. So after
all the brotherly struggles, the book of Bereshit ends on a note of hope. And then we move into the book of Shmot. And the book of Shmot really brings the culmination of this relationship between brothers, the older and the brother and the younger, into a beautiful tikkun, a beautiful repair and healing for all the struggles of Bereshit. We find Moshe and Aaron have just a beautiful, ideal bond of love and harmonic partnership. Midrash Tanchuma puts it this way: you find that all brothers hated each other, but Moshe and Aaron, of them it is said, behold how good and how pleasant it is when brothers dwell together in harmony. They loved and cherished each other. They bore no resentment toward each other. In fact, they rejoiced in each other's exalted role. At the scene of the burning bush, when Moshe offers a number of excuses or arguments to reject God's calling and God's mission, at some point he says one of the arguments is, I am not a man of words. I have a speech impediment. God sent someone else. And so God gives him Aaron as his spokesperson. God says, you shall speak to him and put the words in his mouth. I will be with you and with him as you speak, and tell both of you what to do. And he shall speak for you to the people. Thus he shall serve as your spokesman, with you playing the role of God to him. In other words, Moshe will be like God, and Aaron will be like God's prophet, speaking to the people. Moshe ends up with a lead role. Aaron takes the supporting role. And together they go as a pair to try to persuade the elders and then the people, and finally to confront Pharaoh. Yes, they are a team, but the Midrash is clear about one thing. The high priesthood was originally intended for Moshe. Moshe had been chosen by God to be the leader, the prophet, and the high priest, all at the same time. But the Midrash tells us what happened. At that moment in the burning bush, when Moshe was resisting God's calling, the Midrash says all 7 days, when Moshe was at the burning bush, we think it's just a few minutes that Moshe was pushing God's mission away and giving all these arguments one after the other. But the Midrash says it was 7 days. At the burning bush, the Holy One said to Moshe, go on my mission. And Moshe answered, please send someone else. This repeated every day for 7 days. Then the Holy One said to Moshe, I say to you, go, and you say to me, please send someone else. By your life, I will pay you back, said God. When the Mishkan is built, you will expect to become the high priest, and I will tell you, call Aaron to serve as high priest. Of course, time goes by from that moment at the burning bush. The story unfolds. The people led by Moshe and Aaron leave Mitzrayim, and now they find themselves in the wilderness building the Mishkan, or at least accepting the instructions to build the Mishkan. And as we come into Parashat Tetzaveh, this morning's parasha, it is Aaron that now takes center stage. Moshe's name is not even mentioned in this parasha, not even once. It is the only Torah portion since the beginning of the book of Shmot, the first parasha in Shmot, when Moshe is born, till the end of the book of Devarim, of Deuteronomy, the only parasha in the entire 4 books of Moshe, where Moshe's name is not even mentioned one. He's referred to as Atayu, but his name is not mentioned. The Midrash tells us that Moshe is hurt
and heartbroken because he really had expected to become the high priest. Now his older brother becomes the high priest, and not only that, Aaron's children become priests with him and will inherit the following generations will inherit the priesthood. Moshe's own children will inherit nothing and will have no role in the future of prophecy. And so we read in this morning's parasha, Ve'ata, you Moshe, Akrev elecha et Aaron achicha ve'et banav ito. You shall bring forward your brother Aaron with his sons from among the Israelites to serve me as priests. Aaron, Nadav, Avihu, Elazar, and Itamar, the sons of Aaron. Make sacred vestments for your brother Aaron, lechavod ultiferet, for dignity and for adornment. Now comes Aaron, the high priest, dressed in all these beautiful clothes. And Moshe is heartbroken. And from that moment, the leadership is bifurcated. Moshe is the prophet, Aaron the high priest. Prophecy and priesthood move side by side in parallel. From this moment on, the brothers Moshe and Aaron live in creative tension, a tension that holds their complementary roles together. Aaron embodies closeness. He's close to the people, and he brings the people close to God. That's the meaning of the word korban, translated in English as sacrifice, from the Latin, to make holy. But in Hebrew, it's korban. It means to bring close. Aaron is the one who brings close. Aaron's service is about kindness, love, healing, peace. The Mishnah says, Hillel used to say, Pirkei Avot, הווי מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. Hillel used to say, be of the disciples of Aaron, loving peace and pursuing peace, loving humankind and drawing them close to the Torah. That's Aaron. Moshe's service is different. He's a prophet. He fights for a vision. He's not about appeasing or pleasing. He's about challenging, demanding. Not so much about compassion, but about passion. Passion for what is right. Sometimes Moshe is close to God, sometimes close to the people, never close to both. We see Moshe struggle, now with God, now with the people, trying to bridge the gap. We see him suffer. We see how hard it is for him. He wants to die. We see him getting angry. We see his disappointment and frustration. We see him smashing the tablets. We see him lonely. Aaron is peace. Moshe is truth. Peace and truth can hardly coexist. If you want peace, sometimes you have to put truth aside. If you want truth, you'll get in trouble. You have to put peace aside. Aaron is peace. Moshe is truth. In the mystical tradition of the Sfirot, of these qualities, these divine qualities that live not only in the divinity but also in the world and in us, the 10 Sefirot, Moshe is associated with the quality of netzach, triumph, ambition, a sense of accomplishment. Aaron with hod, gratitude, humility, submission. Netzach and hod, two in many ways opposite that live together and complement each other. Achad Ha'am, that was his pen name. His name was Asher Ginsburg, who was born in the Ukraine, as a matter of fact, and then moved to London he was born in the middle of the 19th century. He died almost 100 years ago. He was a thinker. He was among the pre-State of Israel Zionist thinkers, the great Zionist thinkers, and he forged a concept called cultural Zionism. One of his essays, a famous essay called Kohen V'Navi, priest
and prophet. And he writes the following. The prophet is essentially a one-sided man. A certain moral idea fills his whole being, masters his every feeling and sensation, engrosses his whole attention. He can only see the world through the mirror of his idea. His whole life is spent in fighting for this ideal with all his strength. For its sake, he lays waste his powers, unsparing of himself, regardless of the conditions of life and the demands of general harmony. He remains always a man apart, a narrow-minded extremist, zealous for his own ideal and intolerant of every other. It is otherwise with a priest. He appears on the scene at a time when prophecy has already succeeded in hewing out a path for its idea. But the priest has not the strength to fight continually against necessity and actuality. His tendency is rather to bow to the one and come to terms with the other. Instead of clinging to the narrowness of the prophet and demanding of reality what it cannot give, he broadens his outlook and takes a wider view of the relation between his idea and the facts of life. Not what ought to be, but what can be is what he seeks. Ahad Ha'am, Priest and Prophet, written in 1893. So these two modalities, the priest and the prophet, bifurcated at the time of today's parasha. They became two different tracks. But as things evolved, prophets ceased, prophecy ceased in Israel, and then also the priesthood ceased in Israel, except for some remnants of some distinction that is accorded to the prophet, to the priests, to Kohanim in traditional communities. Nothing is left of the priesthood. Nothing is left of the prophecy. And what took over with time is the leadership of the rabbis back 2,000 years ago or more. And rabbis now sort of join, in many ways, these two modalities, the modality of the priest and the modality of the prophet. And synagogues are, by consequence, places where those two modalities live, the modality of the priesthood and the modality of the prophecy, both at once. So I want to invite Felicia for us to have a conversation about this. We feel this very much, I think every rabbi feels this very much in our core, this tension between the priestly duties, so to speak, and the prophetic duties. And we feel it also in the living this tension in our community. So which are the priestly responsibilities, or in which way the community in many ways takes on the modality of the priest, and where is the prophecy or the prophetic modality expressed? I mean, primarily I think the priestly duties of the rabbi in the community, first of all, rely in the ritual realm, which is in the tefillah and all the ways that we function with the sense of order and unity and prescribed roles and knowing who belongs where, and in the sense of also finding a place that there's a role for everyone to play and the roles are clear. And I think in many ways also that's mirrored to some degree in community functioning, right? The notion of engagement, and as that powerful quote of Ahad Ha'am from the essay, that the role of the priest was to essentially be able to hold both. So you and you. And so when we have even demographic concerns within the community, when the family service is over here, the main service is over here, how do we make sure that we give voice to the totality of who our community is? How do we see everyone in the community? That's I think where the role of
the priesthood role, which is the Rodef Shalom, as Aaron was, the one who is trying to make whole really the entirety of the community, and in some way has to balance and compromise really with, even if there's a leaning in one way or the other, to kind of hold the totality. Whereas I think the prophecy role is really sometimes I think it's in the justice voice of the tradition that is often very stark. The prophets weren't well liked. They didn't have a following. They had to scream at people. I don't think we particularly like to scream, but there is, I think, a voice in our tradition and society that feels like the morality of the tradition is an uncompromising voice, and that there is some absolute form of justice, I think, which was the role of the prophet of old, and in some way the role of Moshe too, that there wasn't a compromise in a sense. It was like, this is what it is, and therefore it's not necessarily always well liked or preferred, and it also has to choose one version over another, one community over another, one principle over another. And I think that is a much more complicated role in our community in general, in terms of the role of the rabbi. We felt that profoundly, certainly over the years. And also in our society at large, that in some way the polarization of society is an outcome of those absolutes. That there maybe some people could say there are not enough priests in our society at large right now, given the way polarization is playing out. On the other hand, some would say that that's an expression of the true voice of whatever this particular part of society feels is the big T truth. So do you feel sometimes because the balance is so difficult to maintain, what happens when we go sort of lean into the sort of more priestly role? We focus our rabbinate, we focus our community more on the holding everybody together, on the big tent, on the community engagement. And it's interesting, in this community, in our community engagement holds both the prophetic and the priestly, in a sense. Shuli is here, Shuli, director of community engagement, and it was done on purpose. Yep. That the community engagement department of BJ, which is central to this community, it's the pillar of this community, holds both in one department, in one person, which is Shuli. And of course, we feel this all the time. So what happens when we lean into the priestly, more tefillah, more activities for the big tent, more inclusive, less strident in our call for, as we see it, or as we understand it, for calling for certain issues of justice? What happens when we lean onto that side? What do you feel? What do you hear? What do you... I mean, I think there's a certain amount of shleimut, right? There's more sense of cohesion, there's more sense of wholeness, there's more sense of often relationship, and that there's also more open doors in that sense, in terms of we've had this conversation for years at BJ about whether we should be a bigger tent to open wider to multiple voices and multiple kinds of people. And so the feeling is around more engagement and the uniqueness and the voice of everyone in some kind it's not a full democracy, obviously, but in the sense that the counting of everyone is part of what makes us who we are in the totality. I think the concern in that position is that, as you said with Ahad Ha'am, that what ought to be sometimes is lost for the sake of what is. We sacrifice our voice. We sacrifice. I mean, I think he states it well. I pulled the same quote actually from the essay. It says, not what ought to be, but what can be is what he seeks, which is the role of the priest. And so I think sometimes we cede our role as a
a powerful voice, as whether it's as a community or as leaders, for the sake of stepping on eggshells, essentially, which is, he describes the role of the priest as like making everyone okay. And sometimes in order to do that, you forget the why of it all, and I think the ought. And I think that Jewish community in general has a real challenge around that, because there's a lot of punishing around that role, is that, and power pulling, and often in the voice, and this has been true in the rabbinate. I think particularly around the questions of Israel over the last 25 many years, that it's considered a political question, but I think we as rabbis don't think of it in political terms. We think of it in justice and moral, ethical, spiritual terms, but it's experienced, which I understand why, in political terms, and therefore it's about you see me but you don't see them, and so there's a lot of power then gets played out in terms of suppressing the voice or threatening the voice of the prophet. So I think it's no secret that we often suffer from, in order to keep the community together, in order to be able to have everybody. We love everybody. It's not like we love these people more than other people. Sometimes people say, well, you say something that is controversial, it means you don't respect me. We respect everybody, but sometimes we have an opinion, we have a voice, and we have to exercise it. But not to exercise it comes with a lot of pain, to having to efface or to suppress. And when we speak, then the community is to be divided. People are fighting, there's contention, there's strife in the community. There's a sense of, how come you say something that I don't agree with and you're hurting me, people say. I don't want to hurt you. I don't want to hurt you. But so and if we don't speak up, then some people are saying in this community, why don't you speak up? You don't see the state of the world. You don't see what's going on in our neighborhood. You don't see what's going on in Israel. You don't see what's going on in the world. How come you don't speak up? You're a rabbi. You have to speak up. Look what the Torah is saying. Speak up. And so we are caught in this. I'm not saying this in order to invite pity or compassion or anything. I'm just putting the reality on the table, because this lives in our community, and I think it's important for you to know it. There was, of course, 10 years ago, a very big controversy in this community when we spoke up for something we believed. Perhaps it was not as finely expressed as it should have been. There were many mistakes that were committed in the expression of that idea, but it almost broke this community. People left this community over this issue. And so the balance is a very delicate, very difficult balance. We have to do both. We have to do it with one hand, with strength and with power and with determination and with passion, and at the same time we have to do it with humility and with compassion, and we have to do everything at once. Just to go back to the structural issue of our community, the decision was made to put chesed and community engagement with justice, to say that we weren't going to choose one over the other, and that they weren't two separate ideas, that actually the commitment we made on the inside to one another in our community, which is the community engagement aspect, would strengthen our ability actually to raise our voice around issues of justice. Now, the complication is that it doesn't necessarily translate all the time that if we're in great relationship, that means we all have the same point of view. Julia and I just had 2 conversations this week around policing and security in our community. There's a lot of diversity of voice around these questions, and they're both issues of internal questions. Who's at our door? How do we feel when we're inside the community? And also external questions about what's happening in the world, issues of justice that are happening in our nation. And so the principle, I think, behind structuring the community, we used to have a director of social action, and we used to have
I don't even remember the all different roles, but they were all in separate spaces, and the goal was really to actually use one for the sake of the other. But it doesn't always work that way. I mean, and the challenge of having, we've wrestled, I think, with the question over many years, I think particularly sparked by the issues around Israel and the blow-ups that were happening. Should we be a smaller tent and be able to essentially say what we think all the time, and that would narrow the tent of who we are, or commit to the notion of the priestly notion of pursuing the community in a way that could hold the diversity, and I think we landed in a place that said we didn't want to be in a community that was only speaking to the choir, that would actually be a very flat community, because it was predictable what would be said and everything would be received. And actually part of also our tradition is the push and pull around that, the accountability in that sense. So it's a very, very complicated So we decided dance. to be a bigger tent and lean into the challenging issues, as we've done a number of times. We've done it with Israel, we've done it with Jewish identity, belonging in community. We're doing it now with policing and security, just to hold the community together and to lean thoughtfully in conversation and to push through some of the difficult issues, and sometimes to take positions that some people will feel are uncomfortable. We decided to be a community that privileges all those things: prayer, Torah, the learning of Torah, chesed, mitzvot, justice, all at once. We don't want to sacrifice any of them. You have communities that are very strong in justice. You have organizations in the Jewish world that are very strident about issues of justice. You have communities that avoid completely issues of righteousness, moral questions on justice, and they are devoted exclusively to holding everybody together beautifully, to study Torah and to come and pray together and to experience the wonders of community, but they won't touch anything that has to do with morality or justice. And here we are, I think our ambition is to try to do everything, and to do everything is complicated, but we're not going to give up on any of those things, neither on the priesthood nor on the prophecy. And we hope that we can all continue together moving forward in that way, in strength and in respect of one another, and our responsibility as a Jewish community, as a community within the people of Israel. Thank you so much. I just wanted to say that I think also the principle that we hear often repeated, Elu ve'elu divrei Elohim chayim, these and these are the words of the living God, which is to point to the notion of priesthood. Priesthood in the sense of the community, the voices of God live amongst many different people, and we have to be able to hear them. But what often people don't quote about that story, it says then the halacha is according to Beit Hillel, that there's actually a decision made. And I think that's another way to say that, is that we all are stamped with God's image, and there's everything about the uniqueness of everyone in the community that lives in its totality, which is the extraordinary blessing of being in community and recognizing the divinity and voice of each and every human being in this community, outside of the community. And at the same time, we also have to decide. We have to land somewhere. We have to have an opinion on things that matter. And so I think that's another way to express what Roly just said, is we're not willing to give up one for the other. The reading this morning begins on page 513 in Chumash Etz Chaim, chapter 29, verse 19. 29:19 in the book of Shemot. ויעזור ויארגן ויושיע לכל החוסים בו ונאמר אמן. הכל הבו גודל ונרחבות לתורה. יעמדו שמואל משה בן צבי ואלקה וטליה בת שרה לעלי הראשונה. ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו. ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום. Baruch hu et Adonai HaMevorach. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. Baruch Adonai HaMevorach le'olam va'ed.
Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher barcha banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Amen. ולקחת את האל השני, ושמח אהרון ובניו את ידיהם על ראש העיל, ושחטת את העיל, ולקחת מדמו, ונתת על תנוך אוזן אהרון, ועל תנוך אוזן בניו הימנית, ועל בוהן ידם הימנית, ועל בוהן רגלם הימנית, וזרקת את הדם על המזבח סביב, ולקחת מן הדם אשר על המזבח ומשמן המשחה, והזית על אהרון ועל בגדיו ועל בניו ועל בגדי בניו איתו, וקדש הוא ובגדיו ובניו ובגדי בניו איתו. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torat emet v'chayei olam natan b'tochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. אמן. יעמדו נינה בת אברהם אבינו ושרה אמנו וצבי זאב בן דוד ובילה לעלייה שנייה. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר ברכה בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. ולקחת מן העיל החלב והעליה ואת החלב המכסה את הקרב ואת יותר את הכבד ואת שתי הכליות ואת החלב אשר עליהן ואת שוק הימין כי אל מילואים הוא וכיכר לחם אחת וחלת לחם שמן אחת ורקיק אחד מסל המצות אשר לפני אדוני ושמת הכל על כפי אהרון ועל כפי בניו והנפת אותם תנופה לפני אדוני ולקחת אותם מידם והקטרת המזבחה על העולה לריח ניחוח לפני אדוני, אישהו לאדוני. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. תעמוד חנה בת שרה ושמואל עלייה שלישית. ברוך את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמות ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. ולקחת תכסה מעיל המילואים אשר לאהרון והנפת אותו תנופה לפני אדוני והיה לך למנה וקידשת את חזה התנופה ואת שוק התרומה אשר הונף אשר הורם מעיל המילואים מאשר לאהרון ומאשר לבניו והיה
לאהרון ולבניו לחוק עולם. מעיד בני ישראל כי תרומה הוא ותרומה יהיה מעיד בני ישראל מזבחי שלמיהם תרומתם לאדוני ובגדי הקודש אשר לאהרון יהיו לבניו אחריו למשכה בהם ולמלא בהם את ידם 7 ימים ילבשם הכהן תחתיו מבניו אשר יבואו אל אוהל מועד לשרת בקודש. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי העולם ונטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. יעמוד יצחק בן נחמן לעלייה הרביעית. ברוך אתה אדוני, ברוך אתה אדוני המברך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המברך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחרבנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. ועת אל המילואים תיקח ובשלטה את בשרו במקום קדוש ואכל אהרון ובניו את בשר העיל ואת הלחם אשר פסל פתח אוהל מועד ואכלו אותם אשר כופר בהם למלא את ידם לקדש אותם וזר לא יאכל כי קודש הם ואם יוותר מבשר המילואים ומן הלחם עד הבוקר ושרפת את הנותר באש לא יאכל כי קודש הוא. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. יעמדו טוב ויצור בן יצחק ולאה ויוכבד לאה בת זאב ופאיה לעלייה חמישית. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. ועשית לאהרון ולבניו ככה ככל אשר ציוויתי אותך 7 ימים תמלא ידם ופרחת תעשה ליום על הכיפורים וחיטאת על המזבח בכפרך עליו ומשכת אותו לקדשו 7 ימים תכפר על המזבח וקידשת אותו והיה המזבח קודש קודשים כל הנוגע במזבח יקדש. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בדרכינו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. יעמדו מלכה חנה בת שרה בלה ויעקב יהושע ואסתר יהודית בת איתה ויוסף לעלייה שישית.
ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה היה אלוהינו רוח העולם, אשר בחר בנו עם כל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה היה נותן התורה. אמן. וזה אשר תעשה על המזבח כבשים בני שנה, 2 ליום תמיד. את הכבש האחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין 40. ויסרון סולת בלול בשמן כתית רבע ההין, ונסך רביעית ההין יין לכבש האחד. ואת הכבש השני תעשה בין 40. כמנחת הבוקר וכנזקה תעשה לה לריח ניחוח היא של אדוני. עולה תמיד לדורותיכם פתח אוהל מועד לפני אדוני, אשר יבעט לכם שמה לדבר אליך שם. ונועדתי שמה לבני ישראל ונקדש בכבודי. וקידשתי את אוהל מועד ואת המזבח ואת אהרון ואת בניו אקדש לכהן לי. ושכנתי בתוך בני ישראל והייתי להם לאלוהים. וידעו כי אני אדוני אלוהיהם אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים לשוכני בתוכם. אני אדוני אלוהיהם. ברוך אתה היה אלוהינו רוח העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה היה נותן התורה. אמן. תעמוד אחסה בת משה ובתי אל עלייה שביעית. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. ועשית מזבח מקטר קטורת עצי שיטים תעשה אותו, אמה אורכו ואמה רוחבו רבוע יהיה ב200 קומתו, ממנו קרנותיו. וציפית אותו זהב טהור, את גנו ואת קירותיו סביב ואת קרנותיו. ועשית לו זר זהב סביב, ושתי טבות זהב תעשה לו מתחת לזרו. על שתי צלותיו תעשה על שני צידיו. והיה לבדים לשאת אותו בהמה. ועשית את הבדים עצי שיטים וציפית אותם זהב. ונתת אותו לפני הפרוכת אשר על ארון העדות, לפני הכפורת אשר על העדות, אשר יבעט לך שמה. והקטיר עליו אהרון קטורת סמים בבוקר, והיטיבו את הנרות יקטירנה. ובהעלות אהרון את הנרות בין 40 יקטירנה, קטורת תמיד לפני אדוני לדורותיכם. לא תעלו עליו קטורת זרה ועלה ומנחה, ונסח לא תזכו עליו. וכיפר אהרון על קרנותיו אחת בשנה, מדם חטאת הכיפורים. אחת בשנה יכפר עליו לדורותיכם, קודש קודשים הוא לאדוני.
Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan lanu Torat emet, v'chayei olam nata b'tochenu, Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. I invite you now to rise for the Mishaberach prayer for those who are ill, and as we pause in the bracha to invite the names of loved ones for you to say them out loud. Mishaberach Avotenu Avraham Yitzchak v'Yaakov Imotenu Sarah Mikra Rachel Leah V'Yivarech v'Yirapeh et hacholim. HaKadosh Baruch Hu Yimale Rachamim Aleihem Nachzikam U'Lerapotam V'Yishnach Lehem Meira Refuah Shlema Min HaShamayim Refuata Nefesh Refuata Guf B'Toch Shar Cholim V'Chazek Et Yedei Askim B'Tzorchechem Shabbat Himilizok Refuah Kravo Lavo Hashtav Hagala V'Zman Karvi V'Omar Amen. רפאת צירי אל נאמן, כי אתה רופא אומן. רפאת צירי אל נאמן, כי אתה רופא אומן. את ראשי שור חלשי, ותן כוח לנפשי. את ראשי שור חלשי, ותן כוח לנפשי. יתגדל ויתקדש מרבה, אמן. ויעלם על דברה קילותי והמליך מלכותי, בחייכון וביומכון, ובחיי לכל בית ישראל. בעלה ובזמן קריב אמרו אמן. יש מרבה מברך, לעולם ולעולם יתברך. וישתבח, ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל. שמר קודשה בריחו, לאלה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן בעלמה ואמרו אמן. מביא את עמות לאה בת אריאלה וצדקה מפטירה. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו עם כל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. ובעלות אהרון את הנרות בין הארבעים יקטירנה. קטורת תמיד לפני אדוני לדורותיכם, לא תעלו עליו קטורת זרה ועולה ומנחה ונסח לא תסחו עליו, וכיפר אהרון על קרנותיו אחת בשנה מדם חטאת הכיפורים. אחת בשנה יכפר עליו לדורותיכם, קודש קודשים הוא לאדוני. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. יעמדו העולים להגבת ולגלילת התורה. Please rise. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל על פי אדוני ביד משה. May be seated. Lizzie will now chant the Haftarah for Tetzaveh, which is found on page 520. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנביאים טובים ורצה בדבריהם הנאמרים באמת,
Baruch atah Adonai Habocher b'Torah u'Moshe avdo u'Yisrael amo u'Vinvi'eh ha'emet v'tzedek Ata ben Adam Haged et be'Yisrael et habayit Vayikalmu me'avonotehem Umadedu et tochnit Ve'im nichlemu Mikol asher asu Tzurat habayit Utchunato Umotzav Umiva'av Uvechol Tzurotav Vet kulchotav Vechol Tzurotav Vechol Torotav Hoda'otam Uchtov le'enehem Vayishmeru Et kol Tzurato Vet chol chukotav Ve'asu otam Zot Torat habayit Arosh har Kol gvulo Saviv Saviv Kodesh Kadashim Hine Zot Torat habayit Ve'ela midot hamizbeach ba'amot Ama v'tofach Ve'chek ha'ama Ve'ama rochav Ugvula el sfata Saviv zeret ha'echad Ve'zegav hamizbeach Umechek ha'aret Ad ha'azara ha'tachtona Shtahim amot Ve'rochav ama echad ומהעזרה הקטנה על העזרה הגדולה 400 ורוחב האמה והראל 400 ומהאריאל ולמעלה הקרנות 4 והאריאל 12 אורך ב12 רוחב רבוע אל 4 רבעיו והעזרה 14 אורך ו14 רוחב אל 4 רבעיה והגבול סביב אותה חצי האמה והחק לאמה סביב ומעלותיהו פנות קדים ויאמר אלי בן אדם כה אמר אדוני אלוהים אלה חוקות המזבח ביום העשותו להעלות עליו עולה ולזרוק עליו דם ונתת אל הכהנים הלוויים אשר הם מזרע צדוק הקרובים אלי נאום אדוני אלוהים לשרתני פר בן בקר לחטאת ולקחת מדמו ונתת על 4 קרנותיו ורציתי אתכם נאום אדוני אלוהים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם צור כל העולמים צדיק בכל הדורות האל הנאמן האומר ועושה המדבר ומקיים שכל דבריו אמת וצדק נאמן אתה הוא אדוני אלוהינו ונאמנים דבריך ודבר אחד מדבריך אחור לא ישוב ריקם כי אל מלך נאמן ורחמן אתה ברוך אתה אדוני האל הנאמן בכל דבריו רחם על ציון כי היא בית חיינו ולעלובת נפש תושיע במהרה בימינו ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה שמחנו אדוני אלוהינו באליהו הנביא עבדך ובמלכות בית דוד משיחך במהרה יבוא
ויגע לליבנו, על כיסו לא ישב זר, ולא ינחלו עוד אחרים את כבודו, כי בשם קודשך נשבעת לו, שלא יכבה נרו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני מגן דוד, על התורה ועל העבודה ועל הנביאים ועל יום השבת הזה שנתת לנו אדוני אלוהינו, לקדושה ולמנוחה, לכבוד ולתפארת. על הכל אדוני אלוהינו אנחנו מודים לך ומברכים אותך, יתברך שמך בפי כל חי תמיד לעולם ועד. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. Asher Koach. We turn now to Seder Achnasat Torah, page 183. Please rise, or page 400 and somewhere. 422. 422, that's right. יהללו את שם אדוני, כי נשגב שמו לבדו. הודו על ארץ ושמיים, ויעלם קרן לעמו, תהילה לכל חסידיו, לבני ישראל עם קרבו. הללויה, הללויה. חיים היא למחזיקים בה, Standing for able, page 422 or page 184 or 28. יתקדש ויתקדש שמי רבה, ועל מה דברה גרותי וימליך מלכותי, וחווה יכולו יום יכול, ובחיי לכל בית ישראל, בעלה בעלה, ובזמן קריב ואמרו אמן. יש מרבה מברך, לעלון על עלמיה יתברך וישתבח, ויתפאר ויתרומם ויתנס, ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שבנקודשה ברכו, ימים כל ברכתה ושירתה, תוש ברכתה ונחמתה, דמירן בעלמה, תמרו אמן. Page 185, face Yerushalayim, or page 430. Eloi Abraham, Eloi Yitzchak, Eloi Yaakov, Eloi Sarah, Eloi Rivka, Eloi Rachel, Eloi Hiddeha, Ha'el HaGadol, HaGibor, HaNorah, Elyon, Gomel Chasadim Tovim, V'koneh Kol, V'zocher Chaser Kol V'imahot, U'mevii Goel Livnei B'neihem, למען שמו ויאהבה, מלך עוזר ופוקד ומושיע מגן. אתה אדוני מגן אברהם ופוקד צרה. אתה גיבור לעולם אדוני מחיה מתימתה, רב להושיע, משיב הרוח ומוריד הגשם, מכלכל חיים בחסד, מחיה מתים ברחמים רבים. סומך נופלים ורופא חולים,
ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני העפר. מי כמוך בעל גבורות ומידו מלך, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה, ונאמנת לחיות מתים. ברוך אתה אדוני מחיי המתים. נעריצך ונקדישך כסוד שיח שרפי קודש, המקדישים שמך בקודש, ככתוב על יד נביאך, וקרא זה אל זה ואמר, קדוש, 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 אדוני צבאות מלוך כל הארץ כבודו. כבודו מלא עולם משרתיו, שואלים זה לזה, איה מקום כבודו לעומתם, ברוך יאמרו. ברוך כבוד אדוני ממקומו, ברוך כבוד אדוני ממקומו, ממקומו הוא יפן ברחמים, ויחון עם המייחדים שמו, ערב ובוקר בכל יום תמיד, פעמיים באהבה שמע אומרים. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. הוא אלוהינו, הוא אבינו, הוא מלכנו, הוא מושיענו, והוא ישמיענו ברחמיו שנית לעיני כל חי, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אני אדוני אלוהיכם, ובדברי קודשך כתוב לאמור, ימלוך אדוני לעולם, אלוהיך ציון לדור ודור, הללויה. ימלוך אדוני לעולם, אלוהיך ציון לדור ודור, הללויה. לדור ודור נגיד גודלך, ולנצח נצחים קדושתך נקדיש בשבח אלוהינו מפנו ימוש עולם ועד, כי אל מלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש.
those who couldn't tell, that we had Kulanu in our chapel next door, in the Rachel Cowan Chapel, and the children and families from there just walked into the sanctuary, which we haven't had children and families from another service walk into the sanctuary in 2 years. It's a real blessing, so it's wonderful to see you. Kaddish Shalem, page 203 or 506. תקדל ותקדש מרבה ועלמא דברה כרותה וימליך מלכותה וחייכון וביומכון וחיי כל בית ישראל ועלה בזמן קריב אמרו אמן ויש מרבה מברך לעולם ולעלמא יתברך וישתבח ויתפאר וג'וע מן הסב יתהדר יתהלל ותהלל שיר הקודש הבריחו ונעלם במקום ברחתה ושירתה תשבחתה ורחמתה דמירן מעמה ואמרו אמן תתקבל צלותיהון ובאותיהון לכל ישראל קודם אבוהון דבישמע ואמרו אמן אמן יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו לכל ישראל אמרו אמן אמן עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ויאמרו You may be seated. אלוהינו אין גאוננו אין כמלכנו אין כמושיענו non como nuestro Dios non como nuestro Señor non como nuestro Rey non como nuestro Salvador mi Eloheinu mi Adonenu mi Malkeinu mi Moshiach ¿quién como nuestro Dios? ¿quién como nuestro Señor? ¿quién como nuestro Rey? ¿quién como nuestro Salvador? No del Eloheinu, del Adonenu, no del Malkeinu, no del Moshiach. Lo haremos a nuestro Dios, lo haremos a nuestro Señor, lo haremos a nuestro Rey, lo haremos a nuestro Salvador. Baruch Eloheinu, Baruch Adonenu, Baruch Malkeinu, Baruch Moshiach. Bendicho nuestro
Dios, bendicho nuestro Señor, bendicho nuestro Rey, bendicho nuestro Salvador. Atau Eloheinu, atau Adonenu, atau Malkeinu, atau Moshiachenu. Tú sos nuestro Dios, tú sos nuestro Señor, tú sos nuestro Rey, tú sos nuestro Salvador. Sham Shitinu, Aotenu, Lefanecha, Torta Sami. Oh, Divinai, Divinai, לתת גדולה יוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך שהוא נוטה שמיים ויוסד הארץ, שמשה וקרבה שמיים מעל וארץ מתחת. על הארץ מתחת אנון דל כן נקבל. ככתוב בתורתך אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. We invite those who are marking a yard site or those in mourning to remain standing for Kaddish Yatom, Mourners Kaddish, on page 207 or 512, and invite those on Zoom at this time to unmute. Yitgadal v'kadash shemei Rabba. Amen. B'ama divrach yiruteh v'yamlich malchuteh. B'chayechon v'yomechon chayei dechol Beit Yisrael. Ba'agala uvizman kariv v'yemru Amen. Yehi shemei Rabba merach le'olam Omaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitramam v'yitnaseh v'yitadar v'yitaleh v'yitalal. Shmei l'kudesha b'richu. Amen. Le'ela min kol berchata v'shirata. Tushbechata v'nechamata. Damiran be'alma v'yamru Amen. Yehi shlama rabba min shamaya. V'chaim aleinu ve'al kol Yisrael v'yamru Amen. Oseh shalom b'ramav, shalom aleinu ve'al kol Yisrael. Kol yoshvei tevel v'yamru Amen. May be seated. Shabbat Shalom to everyone. Shabbat shalom. There's a lot of loss in the community this week, and we want to extend our condolences to Betsy Immershine and her daughter Zoe and their entire family on the death of Betsy's father, Charles Immershine. We also mourn the loss of our beloved member, Harold Bonavita Goldman, who was our executive director from 2007 to 2012. He was a gem of a guy. He was very tall and upright, but upright in a lot of ways. And he gave a lot to this community and deeply believed in this community. And we're going to miss him deeply. And we extend our sincere condolences to his husband, John Bonavita Goldman, and their entire family. And we also mourn the death of our beloved member, Paul Freireich, who always sat right over there with his wife, Nancy. He was a leader of our morning minyan on Sundays for many years, was a lover of Hebrew and Israel and all things Jewish, really, and a writer for the Times, and has been sick for a while, and we've missed him in these last years, but is really heart of this community. And we extend our condolences to his wife, Nancy, to their children, Jessica Freireich and Jeffrey Mattson, and to Abby Freireich and Mark Weinzer and their grandchildren, Eva and Rabbi, and Gabe and Zach and their entire family. We want to wish a mazal tov to Jen Heatner and Adam Howard on the birth of their daughter, Hannah Bryn Heatner-Howard, to Cindy and Glenn Easton on the birth of their granddaughter, Addison Claire Steinborn,
to parents Amy and Zach Steinborn, and to Julie Wilcox on the recent publication of her book, The Win-Win Diet, How to Be a Plant-Based and Still Eat What You Love. And as part of our environmental stuff, I think Julie is going to offer something in the spring, so we look forward to that. This evening, we'll gather together on Zoom for our Vit and Havdalah at 6:20. And Tuesday evening, we'll begin with continue with our series, Torah for Our Time. This week on Tuesday evening, we'll hear from Rabbi Yael Rydberg, who was our first Marshall T. Meyer Fellow in 1996. And she's out in San Diego leading a Reconstructionist community, and we're really excited that she's going to teach on Tuesday evening, exploring the power of vulnerability. Talking about fellows, this morning in the New York Times, an Lauren opinion Holtzblatt. piece by Rabbi Lauren Holtzblatt, Marshall Meyer Fellow, BJ, a number of years ago, beautiful piece about forgiveness. The power of words and forgiveness. On Wednesday evening, we are actually partnering with Harvard Hillel. There's a connection here also because one of the rabbis of Harvard Hillel happens to also be the brother of Rabbi Shuli Passo and Rabbi Dani Passo. And so we have a series that we're partnering in our Shemitah year on money and a vision around the economy. So as we're re-envisioning things through the Shemitah year, an economist reads the Bible. Wednesday evening at 7, Harvard professor Benjamin M. Friedman will discuss the role of religion in the development of economic systems and talk Torah with rabbis Shuli and Dani Passo. Should be a great evening. And last but not least, love to sing. It was, by the way, wonderful to sit in the hall and actually to hear the voices. It's much harder to hear the voices up here. So if you love to sing, we don't care necessarily that you're an amazing singer. We want as many people to audition for the Purim Cabaret, a review of song parodies that will be performed during our Megillah reading on Wednesday, March 16th. Rehearsals with Ari will take place on Sunday afternoons leading up to Purim, and there will be a place for every member who wants to participate and can't wait to get started. Sign up now for a casual and friendly audition on Zoom with Ari. He's not that intimidating most of the time. February 13th, that's tomorrow. Sing any song of your choice, and if you can't join for a time slot, just send a video, right? Yep. He's not a tough cookie. He'll be very generous. We're really happy to see all these children. We'll conclude with Adon Olam on page 514 or in 211 in Lev Shalem. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא לעת נעשה וחפצות כל אזי מלך שמו נקרא ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה Children, of which there we are have many. children in the balcony also. We invite all you the to come children down. to come under the talitot. We may even need more than one, which is the gift. Where are all the kids? All right. Oh my God. Amazing. This is amazing. Woo-hoo!
לך שלום. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom, everyone. Kiddush. Kiddush. V'shamru. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם ביני ובין בני ישראל עוד היא לעולם כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ וביום השביעי שבת וינפש על כן ברך אדוני את יום השבת ויקדשהו סברי ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן Shabbat Shalom. Shabbat Shalom.